אהלן, אהלן, איזה כיף שבאתם לדבר על פיתוח קריירה בתקופה הכל כך לא קשורה לכאורה הזאתי. ובעוד רגע אני אסביר למה אני חושבת שזה כן קשור דווקא לתקופה הכל כך הזויה הזאתי. אבל רגע אחד, אני רוצה את המצגת בצורה אחרת, עוד רגע, שכחתי שבא לי ככה. רואים מצגת? רואים אותה טוב? רובי, את יכולה לעשות כן עם הראש. רואה מצוין, יפעת. רואים מעולה. טוב. אז הסיפור הוא כזה, אנחנו כולנו באיזשהו משבר מאוד רציני כעם, ואנחנו מפחדים ואנחנו מתוסכלים ואנחנו במין תקופת המתנה כזאת שלא ברור מה ההתחלה שלה, מה הסוף, מה האמצע ולאן אנחנו הולכים מכאן. והבן שלי בדרום, מה זה בדרום? הבן שלי בעזה, כבר 17 יום, 39 יום לא בבית, קשוח ביותר, וגיליתי שלי הכי עוזר והכי מחזיק אותי מתפקדת, ודווקא כן להתעסק בדברים הרגילים, בשגרה שלנו, ביום יום, ולחשוב מה אפשר הלאה, אפילו יותר מזה, אפילו דווקא מתוך הכאב הזה, מתוך המשבר שלנו כעם, מתוך האבל שאנחנו נמצאים בו, לחשוב מה אנחנו יכולים לעשות עכשיו לטובתנו, לטובת הפיתוח שלנו האישי. בגלל זה, כשאמרת שירי, כן קריירה, לא קריירה, אמרתי זה באופן כללי נכון לכולם בעיניי. כי מי אוקיי. שחיפשה עבודה, לא בטוח שמחפשת כרגע. יכול להיות שאם היא הייתה לעבודה, אז היא עצרה את זה והיא נשארת איפה שהיא. ומי שלא חיפשה, מי שעכשיו בדיוק התחיל לחפש עבודה, אני מכירה כמה מתאמנות שלי שאמרו, יאללה, אחרי החג אנחנו מתחילות, ואז אמרו, טוב, עכשיו אפשר לחתום, אפשר אבטלה, חל"ת, השוק ככה קצת קפא, ובכלל, מאז השבת השחורה גם לאנשים יש אנרגיה אחרת, ומהאנרגיה האחרת הזאת, הרבה מאוד פעמים קשה בכלל לחשוב על מה כן. אז אני אומרת, מי שלא מסוגלת, לא מסוגלת, זה בסדר גמור, אבל מי שכן, והיא רוצה ככה להתמלא ולמלא את עצמה, ולהתכונן ולפתח ולעשות את הדברים קצת אחרת עבורה, ואולי גם איזושהי, האסטרטגיה הזאת היא גם לאיזושהי קריירה עתידית שהיא כרגע לא ברורה, זה הזמן לבדוק מה כן אפשר לעשות עכשיו, מה כן אפשר לעשות ממש עכשיו, כשגם ככה אנחנו פנויים. הראש שלנו לא פנוי, זה נכון, אבל אולי אפשר להזיז שנייה הצידה, כי כולנו כבר יודעים, וזה לא סוד, שכל החדשות והסרטונים והמתח עושים לנו, רק מגבירים לנו את הסטרס. דווקא לעשות דברים אחרים ולצאת קצת מהבלול הזה שאמרתי בהקלטה, מי ששמע, מאיזה טרפת חושים כזאת, דווקא זה זמן מעולה בשביל זה. ואני בעצם באה מהתחום, וזה מה שאני עושה כל הזמן, אז אמרתי יאללה, את כל מה שאני מציעה למתאמנות שלי, וכל היכולות המקצועיות שלי, אני באה היום לתת לכם, ויכול להיות שחלקם יתאימו לכם דווקא עכשיו במצב הזה. אז אני אומרת קודם כל ששמי יפעת רון, ונעים להכיר, אני מרצה ומלווה אימהות בצמתים מרכזיות של הקריירה שלהם, אני באה מתחום הקריירה עם הרבה מאוד שנות ניסיון בגיוס וניהול והשמה של עובדים, אני היום עובדת כמנחת קבוצות ומאמנת, מלווה כזאת באופן אישי, משתמשת המון בכלים של NLP, אני מאמנת הבית של מועדון המרצים, אני אימא לשלושה ילדים, את הראשון כבר שמעתם שנמצא בעזה, ומה בעצם אני מציעה לכם לעשות היום? אז כמו שאתם יודעים, שוק העבודה מתפתח במהירות בכל השנים האחרונות, במין טרפת כזאת ששואלים את עצמנו אם אנחנו בכלל יכולים לעמוד בקצב הזה, כי אנחנו לא יודעים איך הוא ייראה בעוד 4 או 5 שנים. והדבר היחידי שאני כן יכולה להגיד לכם בביטחון מלא מהתחום המקצועי שלי, והוא מתאים באמת לכל אחד, לא משנה באיזה שלב מקצועי הוא נמצא, זה שככל שנשפר את עצמנו כאנשים, ככל שנתפתח, נלמד, נשפר את המיומנויות שלנו, אנחנו משפרים גם אותנו כבני אדם, וגם את היכולת שלנו המקצועית. כי בעצם אם פעם שוק העבודה הסתמך בעיקר על ניסיון מקצועי, מה עבדת, כמה שנים עבדת שם,
היום המיומנויות שלנו, הכישורים שלנו, היכולות שלנו, הם העיקר. אז מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים גם לשפר את מה שקיים, וגם ללמוד המון דברים חדשים. אז הסיבה העיקרית לעשות את זה, וזה באמת בשבילנו, חוץ מבשבילנו, זה בשביל שוק העבודה, כדי שבפעם הבאה שכן תלכו לרעיון עבודה, זה יכול להיות בשבוע הבא, וזה יכול להיות גם בעוד שנתיים, תוכלו להשיג את היתרון התחרותי מעצם זה שלמדתם והתפתחתם, זה ממש מגדיל את הפוטנציאל שלכם, ככל שאתם לומדים דברים חדשים. ובעצם כשאנחנו מפגינים איזושהי מחויבות לשיפור עצמי ולהתפתחות מקצועית, אנחנו הופכים גם למועמדים אטרקטיביים יותר בשוק העבודה. בטח ובטח שכשישאלו אתכם ברעיון עבודה עתידי אי שם בשנים הקרובות, מה עשיתם בתקופה הזאת של המלחמה? זאת עוד שורה להגיד, בתקופה של המלחמה עשיתי X ו-Y, תכף נדבר מה זה ה-X ו-Y האלה, וזה אותי כמעסיקה, כמישהי שראיינה הרבה מאוד שנים עובדים, מאוד מרשים להבין שבזמן הזה התפתח איזשהו תחום. וגם ככל שאת משתפרת, ככל שהיכולות שלך צומחות בתחום מסוים, את גם צוברת יותר ביטחון עצמי. את מרגישה יותר בנוח עם היכולות שלך, עם הכישורים שלך, וזה בא לידי ביטוי גם ברעיון עבודה, וכמובן בכל שאר הדברים שאת עושה. אז דבר ראשון שאני ממליצה לעשות מכל הדברים שככה חשבתי, מה אפשר לעשות בתקופה הזאת כדי להשתפר ולהשתבח, זה לפנות לאנשים שבחיים שלנו. לכל אותו מכרה זהב שאני אוהבת לקרוא לזה, לאנשים שהכרנו בחיים שלנו, ואנחנו לא בקשר איתם ביום יום. זה יכול להיות אנשים שהם קולגות, זה יכול להיות אנשים שהכרנו בתקופות מסוימות בחיים שלנו, תיכון, צבא, עבודות, קורסים, למדתם NLP, כל האנשים שלמדו אתכם NLP, בפרקטישנר, במאסטר, בטריינר, כל האנשים האלה הם מכרה זהב להתפתחות מקצועית. זה זמן מעולה, במיוחד למי שפנוי כרגע, להיפגש, לשוחח בטלפון, לעשות זומים, לא עם איזושהי מטרה, אין איזו אג'נדה נסתרת, זה לא כדי שבהכרח הם יעזרו לנו למצוא את העבודה הבאה, זה פשוט דרך לנטוורקינג עתידי, איזושהי דרך לשמוע מה הבן אדם הזה, איפה הוא היום, מה הוא עושה, מה הוא צריך, אולי אתם יכולים לעזור לו, וגם אתם תקבלו מעצם השיחה, מעצם המחשבה, מעצם פתיחת הרעיונות והדלתות, זה זמן מעולה, פשוט כמו לחדש ולרענן קשרים שיש לכם. ואם אתם ממש בתחום, כבר בשלבים של פיתוח, של חיפוש קריירה, אפשר גם לגמרי להגיד, בלי להסס, זה הכיוון שלי, זה מה שאני מחפשת, לעכשיו, לעתיד, אפילו להגיד, חשבתי על התחום שלך, שלך, אני לא יודעת אם זה הכיוון, אני לא יודעת, כאילו ביושר, אנחנו לא מחפשים דרכם עבודה, זה לא מחר תעביר את הקורות חיים שלי, אלא באמת שיחה כזאת פתוחה, זה מדהים כמה אנשים שמחים לשיחות האלה, כמה הם שמחים, לא מהססים לסייע, הם יכולים לסייע, לתת מהידע שלהם, מהניסיון שלהם, אז אם גם ככה אתם עכשיו פנויים, ויש זמן פנוי, ואין המון מה לעשות בו, זה הדבר הראשון שאפשר לעשות, פשוט לחשוב, כמו למפות ברשימה את השבעה או 70, כל אחד והרשימות אנשים שלא יש בחיים, ולהתחיל לבנות כזאת רשת נטוורקינג של אנשים שיכולים אולי עתידית לעזור לכם באיזשהו תחום, לא קונקרטי, לא משהו שאתם יודעים כרגע, אלא עוד אנשים שהם יהיו חלק מהחיים שלכם. וגם מניסיון, הרבה פעמים מתפתחות מהשיחות האלה רעיונות חדשים, חברויות חדשות, רעיונות של קשרים חדשים, ואת אותו דבר כמו אנשים שאתם, בעצם אני מציעה לעשות את זה ממש בשיחת טלפון, אז יש גם אנשים שאנחנו לא מרגישים נוח לפנות אליהם בטלפון, אבל אנחנו כן נפנה אליהם ברשת החברתית, זה יכול להיות בפייסבוק, זה יכול להיות בלינקדאין, פשוט בכל קהילה וירטואלית כזאת או אחרת, להתחיל כמו למפות את הקשרים, לראות מה שלום אנשים, מה הם צריכים היום. אולי איזה מישהו שאת יכולה לעזור לו באיזשהו תחום כזה או אחר. הרי אם אנחנו פנויים, הדבר שהכי ממלא אותנו, בטח ובטח כשקשה לנו, זה לעזור לאחרים, כי כשאנחנו עבור אחרים, אנחנו, כמו לומר, באנו לחזק ויצאנו מחוזקים, אנחנו מתחזקים מזה. אני עכשיו באה לפה, וואלה, חצי שעה, לא חושבת על הצורך שלי, לא חושבת, כן 17 יום לא התקשר, לא 17 יום לא התקשר, פשוט חיה את המציאות שלי.
אני ממש ממש ממליצה לחשוב כבר היום, למי אפשר להתקשר, למי אפשר ליצור קשר, מי אולי צריך אתכם, מי אתם אולי תצטרכו בעתיד, וזה זמן ממש טוב לחשוב על לפנות אליו. עוד דבר שאני חושבת שמאוד מאוד, אה, שזה עוזר לכם כדי להתכונן לקריירה העתידית, זה שבעצם תוכלו להשתמש במה שעשיתם בזמן הזה, כדי לרשום את השורה הזאת החסרה בקורות חיים. כי נאמר במלחמה עכשיו תהיה שנה. אני זוכרת בתקופת הקורונה, אנשים באו אליי ואמרו לי, אוקיי, עברו שנתיים, אין לי בקורות חיים שום דבר, מה אני יכולה לעשות בקורות חיים האלה? אז כל הרעיונות שאני מיד אתן בעוד רגע, הם כולם רעיונות שממלאים את השורה הזאת. את לא סתם ישבת בבית כי הייתה מלחמה, את עשית X או Y או Z, למדת, התפתחת בתחום כזה או אחר, וזה ממש ממש נראה יותר טוב ומרגיש גם יותר טוב. אז הדבר הראשון שאני אמליץ לכם לעשות, הוא למצוא את הדרך להתפתח, לצמוח מקצועית, כל דבר שאתם חושבים שיכול להוביל אתכם להזדמנות חדשה, להזדמנות אחרת, לכיוונים אחרים, כמו לפתוח את הראש, ואני מאמינה שכשהאנרגיה שלנו, מה זה אני מאמינה, NLP מאמין שכשהאנרגיה שלנו הולכת למקום מסוים, אנחנו פשוט שם, בדיוק כמו הצמח שאני מראה פה במצגת, שאם ניתן עליו אור, הוא יצמח יותר. אם אנחנו, עצם זה שאנחנו שמים בפוקוס את הצמיחה המקצועית שלנו, כבר אנחנו מתחילים את הצמיחה, מעצם זה ששמנו את זה בפוקוס שלנו, מעצם זה שאנחנו הולכים לחשוב, אוקיי, מה אני יכולה לעשות מחר בבוקר, כדי להתפתח מקצועית. וכמובן שאת כל הרעיון שאני אתן בעוד רגע, אפשר לעשות לבד. תמיד חשוב לזכור שחלק מהקושי שלנו בלנוע לעבר דברים, זה ההתנאה, זאת אומרת, אנחנו חושבים על משהו, וואי, זה רעיון ממש ממש טוב, וקשה לנו לזוז לעבר. אז אולי זה עכשיו הזמן גם לחשוב איזה סוג של תמיכה יכולה להיות לכם בחיים. זה יכול להיות אימון אישי, זה יכול להיות חברה טובה שאתם מתחייבות אחת לשנייה, שאתם עכשיו באיזשהו תהליך. את יכולה לפתוח איזושהי קבוצת וואטסאפ של חברים, של קולגות, של אנשים שהם גם איתכם ותהיו הסביבה המנצחת שלכם, בזמן שאתם עושים דברים קצת אחרים. יש איזו שאלה עד כאן, משהו שרוצים להגיד, או להתחיל לרוץ לכיוון הרעיונות והאפשרויות? לרוץ. לרוץ, מעולה. אז הדבר הראשון מכל המיומנויות שאני אציע לחזק, זה את כל הנושא של הפרזנטציה. כי פעם מי שהיה לו עסק, היה לו ברור שהוא צריך לפתח את התחום הזה, והיום זה נכון גם לשכירים. כולנו צריכים להציג את עצמנו ואת הרעיונות שלנו בצורה יותר טובה. אם זה בדיבור בפני קהל, אם זה בפני בודדים, שצריך לשכנע אותם, אם זה בפני קבוצות, אם זה בסרטונים, אם זה פנים על פנים, אם זה בזום, אפשר להתאמן על זה מול מראה, אפשר להתאמן על זה בלצלם סרטון, לא בשביל להעלות אותו לשום מקום, אלא פשוט לראות איך דיברתי, ולראות מה נכון ומה לא נכון. אפשר לעזור באנשים ולשאול אותם, להראות להם את הסרטון, או לדבר מולם, לקבל פידבק, ממש להתאמן ביכולת שלנו, לעמוד ולהציג רעיונות, להציג את עצמנו, אם זה מישהי שממש מתכוננת לרעיונות עבודה, אז ממש כמו שאלות של רעיונות עבודה, ואם לא, פשוט לקחת נושא, מצידי שזה יהיה מצב החסה בשטחים, לא משנה מה הנושא, ולהתחיל להתאמן באיך אני מספרת את הסיפור, איך אני מתבטאת ברהיטות, איך אני ככה עושה את הדברים הכי נכון והכי מדויק, והמון אנשים שמגיעים אליי בשלבים מסוימים של הקריירה ומגיעים לאימון אישי, יש את השאלה הרגילה והטבעית והצפויה מאוד, ספרי לי על עצמך. תמיד אני מופתעת שהם לא יודעים לענות עליה. זאת אומרת, אני פעם הייתי מופתעת, אני חייבת להודות שהיום אני כבר לא מופתעת, אבל הם מופתעים, כן, לא, אני יודעת, אבל מה להתחיל, אבל מה לספר? זה משהו שצריך להיות לנו בשלוף, לדעת, לעמוד ולהגיד מי אני, מה אני רוצה, מה היעדים שלי, מה המטרות שלי, לאן אני שואפת, כמו להתכונן לפיץ' כזה בכל רגע בחיים. זה לא רק בשלבים שמחפשים עבודה. פעם זה היה נכון, רק כשהיינו מחפשים עבודה,
היינו צריכים לדעת להתכונן על זה, ואנשים שעבדו 10 ו-20 שנה באותו מקום לא היו צריכים את זה. אבל גם היום מחליפים מקומות עבודה יחסית מהר, 5-7 שנים זה ממוצע, ויש כאלה שמחליפים אפילו יותר, ובגלל זה ממש ממש חשוב, בכל רגע נתון, לראות איך אני מתאמנת על זה. זה הרעיון הראשון שאני ממש ממש ממליצה לשים עליו דגש. הדבר השני זה לקחת קורס מקוון. בתקופה הזאת אני לא יודעת כמה קורסים פרונטליים זה מתאים, כן מתקיים מפגש, לא מתקיים מפגש, כן רוצים לצאת מהבית, לא רוצים לצאת מהבית, אבל הזום יכול להפוך להיות, הזום הדיגיטל, הקורסים המקוונים, יש שפע של קורסים מכל הסוגים, וכל דבר שעושים, אני לא מדברת רק על הרצאות בודדות, ששומעים איזה רעיון ואומרים, רעיון נחמד, זה ממש קורס שמלמד אתכם משהו, זה יכול להיות השקעות, זה יכול להיות אקסל, זה יכול להיות קנווה, זה יכול להיות תכנות בסיסי, זה יכול להיות אמנות הפרזנטציה שכרגע אמרתי, זה יכול להיות NLP, אנגלית עסקית, כתיבה שיווקית, כל מיומנות שתשדרג אתכם כאנשי מקצוע, תשדרג אתכם כאנשים, היא מומלצת, רצויה, ואני אומרת, עופו עליה. על אותו עיקרון כמו קורסים, אני אמליץ גם על פודקאסטים, על ספרי שמע, מי שקשה לו או מעדיף בשלב הזה לא לשבת פרונטלית ולראות משהו, יכול להיות שמתאים לו דווקא לשמוע, לשים משהו באוזניות, תוך כדי הליכה, תוך כדי כלים, כביסה, שכיבה במיטה ולשחק בטטריס, לא משנה מה, למלא, להזין את הגוף שלנו, את הנפש שלנו בתוכן חיובי שאנחנו יכולים ללמוד ממנו. פודקאסטים אני חובבת באופן מיוחד, אני חושבת שמפודקאסט אפשר לקבל המון ערך. אני יכולה לספר לכם שלי יש פודקאסט, הוא נקרא בעיטה לנוח, אני מראיינת בו אנשים שעשו שינוי תעסוקתי, ואנחנו מדברים שם על שינויי קריירה. פרק 30 הולך לעלות ממש בקרוב לאוויר, ואני מראיינת בו את גל צחייק, המנכ"ל של מכללת תוצאות, אז חפשו את זה בעיטה לנוח. האופציה הבאה, הרעיון הבא שאני ממליצה לכם לשקול לעשות, זה ללמוד שפה זרה. זה יכול להיות או שפה זרה שלומדים מאפס, יש אפליקציות מדליקות בפלאפון שמלמדות שפה זרה ממש מהמילים הראשונות, וזה גם יכול להיות לתרגל ולשדרג שפה שכבר יש לכם, אנגלית, רוסית, צרפתית, כל אחד והשפה שלא יש, פשוט כמו עכשיו להתאמן עליה. אפשר להתאמן בקריאה, אפשר להתאמן בהאזנה, אם אמרתי קודם לשמוע קורס דיגיטלי או פודקאסטים, אולי זה הזמן לשמוע כאלה באנגלית, אולי להאזין לטלוויזיה בלי תרגום, למצוא דרך כמו לתרגל את זה, בזמן שגם ככה אנחנו כמו בוהים במדיה, שלפחות נבהה בדברים שיכולים לתרגל אותנו. אז אני ממש ממליצה או ללמוד שפה זרה חדשה, שזה תמיד מרענן ומחדש ומגוון, או לתרגל שפה נוספת, שפה שכבר יש לנו, וזה זמן מצוין לחזור עליה, לשדרג אותנו בה. השדרוג הבא שאני ממליצה זה כל נושא המיומנויות הרכות. זה נושא שבשנים האחרונות הפך להיות סופר משמעותי, תמיד היה חשוב, הוא תמיד היה על סדר היום כמעסיקה, אבל פעם כשחיפשתי, אני באה מתחום הייטק, פעם שהייתי מחפשת מפתח, אם הוא היה מפתח טוב, גם היה לו אישיות לא משהו, הייתי בולעת את הגלולה ולוקחת אותו, והיום אנחנו מבינים שמישהו שאין לו מיומנויות רכות, אני רק אגיד מיומנויות רכות באופן כללי, זה ניהול זמן, מנהיגות, פתרון בעיות, יציאה מהקופסה, עמידה בלחץ, כל המיומנויות האלה, מי שאנחנו היום רואים שלא תרגל אותם, שהוא לא חזק בהם, הוא לא מצליח, קודם כל לעבוד בקבוצה, והיום הרבה מאוד עבודות אי אפשר באדם אחד, צריך קבוצה כדי להתקדם הלאה, ואז אותם אנשים נשארים מאחור. אז אם פעם מפתח כזה, היית אומרת, טוב, הוא נשאר לבד בחדר, הוא מפתח, היום הוא צריך את הקבוצת עמיתים שלו, ואם הוא לא מצליח לתקשר איתם, הוא לא יכול לקדם אותם, והוא לפעמים אפילו תוקע אותם, והוא בטח לא יכול להתקדם למשרות יותר בחירות, שדורשות גם איזשהו ניהול של אנשים, כי
יש לו קושי במיומנויות הרכות. אז מיומנויות כאלה, הדבר הכי חשוב שאפשר לעשות זה פשוט להיות מודעים לזה שמתרגלים אותם. זאת אומרת, לקחת אחת כזאת, להגיד עכשיו אני מתרגלת אותה, ואז נתחיל לחשוב איך אני עושה את זה, מה אני יכולה לעשות. אני יכולה למצוא ספרים בנושא, אני יכולה לתרגל עם איזשהו קורס או איזשהו מורה פרטי, או איזה שהם תרגילים שמצאתי ברשת. היום המידע קיים, רק צריך לעשות איתו משהו, לא רק להשאיר אותו בגדר ידיעה, אלא גם להבין איך אני מפיקה מזה משהו, איך אני מתאמנת על המיומנות הזאת. למשל, אם עכשיו אני רוצה להתאמן על ניהול זמן, אוקיי, מה אני עושה? מה התוכנית האופרטיבית שלי? איך אני אתרגל את זה? מה אני יכולה לעשות הלאה כדי לקדם את עצמי? אחד המיומנויות שאנחנו יכולים לעשות, אם כבר נתתי דוגמה של ניהול זמן, זה גם לחשוב איזה עקרונות ומתודולוגיות יש בשוק העבודה היום, שדרכם אני יכולה לנהל את הזמן שלי, את השיטה אג'יילית רציתי להגיד בעברית, אבל לא בטוחה שיש מילה כזאת, איך אני מנהלת זמנים. אולי שמעתם על בוטי, שזו אפליקציה מצוינת לתזכורות, המון המון דרכים, יש אפליקציות, יש כל מיני דרכים שעוזרים לנו היום לראות איך אנחנו מנהלים את הזמן שלנו, אז ללמוד גם את התוכנה, גם איך זה עוזר לי, גם להתחיל להשתמש בזה, אפילו אם זה רק לעצמכם, כדי שבבוא היום זה גם יפתח אתכם מבחינת הקריירה שלכם. הדבר הבא שאני מציעה זה לאנשים שבתפקיד שלהם הם צריכים להציג תוצר. אז תוצר אפשר להציג או בתיק עבודות, או בבלוג, או פורטל. למשל, מעצבת גרפית, כשהיא עוזבת את התפקיד שלה, היא לא רק הולכת לרעיון עבודה, היא גם ממש צריכה להציג את תיק העבודות שלה. אז זה הזמן לרענן, לבדוק, לשים קצת בצד, לראות איזה עבודות טובות יש לנו, לעשות ככה סדר, להכין איזו תיקייה מפוארת של העבודות שעשינו בשנים האחרונות. גם כרגע, שוב, אנחנו לא מתכננים לעבור עבודה אחרת, זה לא כרגע קונקרטית, אלא להשתמש בזמן הזה שנוצר, כדי לראות איך אני עושה לעצמי, בונה את הקריירה העתידית שלי, מתכננת מה אני עושה שם, וגדלה משם. הדבר הבא שאני מציעה זה ללמוד קוד, תכנות. אז נכון שיש הרבה אנשים שהם בתחום, אז לאנשים האלה אני כמובן מציעה להיות באתגרי רשת, להצטרף לקהילות שלומדות ביחד, שפותרות קודים ביחד, וכמובן שם זה הכי קריטי, סופר קריטי, לשמור על המיומנות הזאת כל הזמן, אבל גם מי שלא קשור לעולם הקוד, היום ההבנה, להבין בסיסי איך עובד קוד, יש לזה נגיעה כמעט לכל תחום, ודווקא עכשיו יכולה להיות הזדמנות מוצלחת לנסות לראשונה, לראות איך זה מרגיש, איך זה נשמע. יש קורסים חינמים, אני הייתי ממליצה למשל על שפת פייתון שהיא יחסית ידידותית, אפשר ממש להבין לפחות את הבסיס שלה, זה לא עכשיו שבהכרח עושים הסבה לתכנות, לראות איך אנחנו משתמשים בידע הדיגיטלי הזה כדי לקדם את עצמנו. ואם כבר אני נותנת דוגמה של פייתון, אז גם אני אכניס פה גם את כל התחום של הבינה מלאכותית, שהיום הוא חזק מאוד, אז אם אתם עוד לא התנסיתם למשל בכלי כמו ChatGPT, עכשיו זה זמן מעולה להתחיל לתרגל, לראות איך זה עובד, מה אפשר לעשות עם זה, מה אפשר להפיק מזה, גם אם כרגע מה שאתם מפיקים מזה זה רשימה של הטיול הבא שלכם לאירופה, רעיונות לטיול הבא, לא משנה, אבל כאילו תתחילו לתרגל את זה, אז תוכלו להשתמש בזה, ואז בבוא היום, כשישאלו אתכם, אתם יודעים להשתמש בבינה מלאכותית? וואלה, כן, כבר התנסיתם בזה. שאלות עד כאן. מעולה. אז אני ממשיכה ואומרת שהאפשרויות הן בלתי מוגבלות. לא חייבים רק ללמוד משהו. אולי זה הזמן להתנדב, אולי זה הזמן לאיזשהו קורס של התפתחות אישית, אולי זה הזמן להתאמן על היכולת שלכם בשיווק, במכירות, במיוחד אם אתם עצמאים, אבל שוב, גם שכירים היום,
לא משנה באיזה תפקיד, נזקקים לאיזושהי מיומנות בסיסית של שיווק ומכירות. אז כל אלה הם רעיונות שאפשר פשוט לשים אותם, קודם כל להיות מודעים אליהם, לקחת רעיון אחד מכל השפע של הרעיונות שהצעתי, ולהגיד, אוקיי, אני על זה. עכשיו בתקופה הקרובה, אני לא מתפתחת מקצועית, אני לומדת קנווה, אוקיי? אני מתאמנת על ניהול זמן, אני לוקחת נושא אחד, חושבת איך אני הולכת לעשות את זה, מכינה תוכנית כתובה, תוכנית כתובה מחייבת אותנו, נותנת לנו הרגשה שאנחנו רציניים במה שאנחנו עושים, ואני אגיד אפילו עוד יותר, להגיד לבן אדם אחד לפחות, אני בתקופה הקרובה הולכת ללמוד קנווה, כשאנחנו אומרים את זה למישהו אחר, אנחנו גם כמו מגבירים את ההתחייבות שלנו לעצמנו, ויאללה, יוצאים לדרך. כי אלה הרעיונות שבזמן הזה, בתקופה הזאת, הפסיכית המשוגעת, הכואבת, העצובה, אנחנו יכולים לעשות כדי לא להישאר מאחור. כי אחרים כן עושים את זה, כי הם כן לומדים, כי הם כן מתפתחים. עזבו אתכם מהטלוויזיה, היא לא טובה לנו. אני לא מדברת על אדיר מילר, אני מדברת על החדשות כמובן. שחררו את השעות צפייה בבהייה הבלתי נגמרת הזאת, של לשמוע מה קרה לחטופים, מה קרה לנהרגים. זה חשוב לדעת, אבל לא בטוח שזה הזמן, וגם אם אתם ממש מרגישים שאתם חייבים את זה, אפשר במינון מאוד מאוד מזערי. 10 דקות, רבע שעה, כתבה אחת, לא 20 כתבות, לא לשבת ולשמוע ולבחוש, זה מוריד לנו את התדר האנרגטי, זה עושה לנו רע, ווואלה, אומרים שהתקופה הזאת לא הולכת להיגמר בקרוב, ומהניסיון האישי שלי אני יכולה להגיד לכם, שכשאנחנו מתעסקים בדברים שליליים כל הזמן, כשאנחנו בסטרס כל הזמן, אנחנו נהיים חולים, לא סתם חולים רגשית, אלא גם חולים פיזית. אז בואו תחשבו מה אתם עושים בתקופה הזאת. הנה, הגעתם לזום הזה, זה כבר התחלה טובה, אתם מאזינים לזומים, אתם חושבים מה אתם יכולים לעשות כדי לא להיות רק בכלום, ובפחד, ובדאגה, ובהזקה, ואיפה היום הייתה הזקה, ואיפה אין הזקה. פשוט לעשות קצת מעבר כדי למלא את עצמכם. אם אני כבר מדברת על למלא ולהזין את עצמכם בתוכן חיובי, אני אגיד גם עוד מילה, על גם להזין את עצמכם פיזית. אם עכשיו היה חודש וקצת נשנשנו וקצת גנבנו וקצת עשינו לא כמו שצריך כי לא היה חשת, עבר חודש, בואו נחשוב מה אנחנו מזינים את עצמנו, גם פיזית, גם תודעתית, למען הבריאות שלנו, למען התחושה הטובה שלנו. אני באמת מאמינה שאנחנו כעורף, הדבר הכי חשוב שאנחנו יכולים לעשות, זה להיות חזקים בשביל האנשים שבחזית. אז אני הייתי יפעת רון, ומי שאהב ורוצה לעקוב אחריי, אז יכול לעקוב אחריי במגוון הרשתות, ותודה לכם על הזמן שלכם, אני מקווה שקיבלתם רעיונות והשראה, ואם אהבתם אני ממש אשמח שתכתבו לי, שתגידו לי, זה תמיד משמח וככה ממלא את הלב, ונותן לי את הפוש להמשיך במה שאני עושה. אז שיהיה המשך מעולה. תודה רבה. תודה יפעת. בבקשה. תראה, אפילו נשארתי עד הסוף. תודה רבה. שמחה ממש. היא עוד יותר שמחה, למה היא הזמינה אותך, אז היא כאילו לא הייתה בטוחה אם זה עשה... אתם לומדות במכללת, את לומדת, רובי, את לומדת בתוצאות? כן, כן. יפה ומעניין. עכשיו נהייתה שירי, לא? שירי, את לומדת בתוצאות? לא. לא. הבאת אותה. מעולה, זה גם אחת ללמוד NLP. ללמוד NLP, לדעתי זה אחד הדברים הכי טובים לעשות בתקופה הזאת. ממש. טוב. נעים. ביי. ולבן שלך מאחלת שיהיה תודה רבה רבה. שישמור על עצמו ולשמור עליו מפה. כן. לשמור עליו. ביי. אמן. ביי ביי.